תל אביב. היום מבשלים פילאב, פלוב, פלוב. יש מיליון סוגים של פילאב שמבשלים אותם בכל האסיות למיניהם, בהודו, גם בארצות ערב. היום אני עושה פילאב בנוסח אוזבקי או מרכז אסיאתי יותר מדויק. מתחילים. בשר שנשתמש היום. קודם כל שתי סוגים של עתירי שומן, שזה אסדו בקר וצוואר כבש. יש שניים רזים יותר, זה שייטל ועוף. כמובן אנחנו נצטרך בצל, גזר חתוך לרצועות, מתבלינים נשתמש אך ורק בכמון, בשניים, גם בזירי כמון וגם באבקת כמון, נשתמש בברבריס ובצימוקים. שום כמובן, שתי ראשי שום, קצת שמן, מלח, פלפל, מתחילים. מזגתי קצת שמן, אנחנו מטגנים עוף עכשיו בהתחלה. זה קצת לא מסורתי, אבל אנחנו נצטרך את זה היום. אש. בינתיים השמן מתחמם, אנחנו לא צריכים את זה יותר. למה קצת שמן? כי יש לנו בשר די שומני, אז יצא ממנו די הרבה, אז אין לי מה לדאוג. בינתיים כששמן מתחמם, אני מוסיף קצת פלפלים חריפים בשביל לתת לשמן ארומה. לא בדיוק השיטה המסורתית של בישול מרכז אסיאתי, אבל בהודו למשל כן משתמשים בזה, כן עושים את זה. אם אנחנו כבר מטגנים עוף בהתחלה, אז למה לא לעשות את זה? מכניסים עוף. גם מוסיפים צוואר, זה מה שנשאר ממנו, חתיכת עצם. מוצאים פלפלים מספיק, אנחנו לא רוצים מאכל סופר חריף. מוסיפים בשר שומני יותר. מתחילים מהסדו, בצדדים. גם כבש. עוף מקבל קרום, לכן אני הפכתי אותו לצד השני. אחרי טיגון של עוד איזה 10 דקות, אני אסיר אותו ונמשיך את הבישול. מסירים את העוף, מספיק לו, אנחנו לא רוצים שהוא יתפרק אחרי זה. ממשיכים להעמיס שומן, ואנחנו רוצים שהשומן יהיה נוזלי ולא על הבשר ממש. ומס מספיק שומן, אני מסיר את הבשר ומכניס את הבצל. האש לא מספיק חזקה לי, אני מעביר את זה ללהבה גדולה. הוצאתי את כל הבשר מהסיר, עכשיו אני מדגן את הבצל. למעשה יש כמה צורות בישול של פילאב, כמה שיטות וכמה סוגים שונים של פילאב. יש כאלה שמכניסים בצל לפני הבשר, יש כאלה שמכניסים בשר לפני הבצל. אני פשוט מנסה להתאים את הזמן בישול של הבשרים שונים ובמרקם שונה לתבשיל שלי. הסרתי עוף, הסרתי בשר שומני. השייטל שיש לי עדיין לא בפנים, הוא ייכנס לתוך הסיר אחרי שבצל יהיה מטורף.
הסוגה, ואז יהיה תהליך די דומה לפילאב שנהוג לבשל אותו בעמק פרגנה באוזבקיסטן. הבצל כבר נהיה בצבע זהוב והתהליך יימשך עוד מספר דקות בודדות. מטרתי לא לשרוף את הבצל אלא לתת לו להתקרמל קצת, ואז הבשר חוזר לתוך הסיר. הבצל מקורמל היטב. עכשיו אני מכניס לתוך הסיר את השייטל שעוד לא הגענו אותו בכלל. אם מישהו דואג שהבצל יישרף, אז ממש אין שום סיבה, מכיוון שגם יצאו מיצים מהשייטל ובסופו של דבר יצא לנו בדיוק מה שאנחנו צריכים. אגב, לא היו כאן שום תבלינים, שום מלח, שום דבר עדיין. שייטל בסיר משהו כמו 10 דקות, הכל מתחיל להיראות נחמד. מחזירים לתוך הסיר את הבשר השומני, אסדו בצוואר כבש. וממשיכים לטגן אותם ביחד, עוד איזה 10 דקות. מזכיר, עדיין לא היו כאן שום תבלינים, שום כלום. אנחנו מוסיפים עכשיו מלח, זרעי כמון ופלפל. הבשר מטוגן היטב, אני מעביר אותו לאש טיפה נמוכה יותר, והזמן המתאים להכניס גזר. קצת מלח, קצת זרעי כמון, מוסיפים מים עד לגובה של גזר ומשאירים את זה להתבשל לפחות לחצי שעה. מכניסים לתוך הסיר שומים, אצלי אורז עגול אוסטרלי, אורז נהדר, מאוד מאוד איכותי. אני משרה אותו במים חמים, כ-60-70 מעלות, במים מלוחים דרך אגב, בינתיים עד שהבסיס לפילאב מתבשל. לא חוסכים מלח. לקילו של אורז 2 כפות מלח, אין שום סיבה לדאוג, אורז יספוג בדיוק כמה שהוא צריך. מוסיפים מים חמים. מכניסים למעלה עוף, זוכרים את העוף שתיגענו אותו ממש בהתחלה? עכשיו מחזירים אותה להתבשל על הידים, משהו כמו חצי שעה. תואמים עם הלוח מספיק. מצוין. זר רק אותו מוכן, אנחנו שוטפים את האורז שהשרנו אותו בהתחלה, ואז מגיעים לשלב הסופי של בישול. שוטפים עד שהמים יהפכו להיות שקופים לגמרי. המים כמעט שקופים, עוד פעם אחד וסיימנו. המים לגמרי שקופים, אנחנו עוברים לסיר. אורז משאירים בינתיים מכוסה במים כי הוא נהיה מאוד שביר אם אני משאיר אותו זמן מה, רטוב ללא מים. מסירים את העוף. מוצאים גם את השום. מעבירים את הסיר לאש הגבוהה ביותר. אנחנו חייבים רתיחה הגבוהה והחזקה, מכיוון שאחרת יש מצב שאורז פשוט לא יהיה אחד-אחד. מכניסים את האורז.
ומסדרים אותו עכשיו. שכחתי ברבריס וצימוקים. לא קרה כלום, אני מכניס את זה עכשיו. יכול מאוד להיות שאנחנו נצטרך עוד מים, אז אני פשוט מרתיע שיהיו מים רותחים. לא יזיק עכשיו להוסיף עוד טיפה כמון, אבל הפעם הפתעה. האורז גודל מול העיניים, יש לנו כאן מספיק נוזלים, ואני מערבב רק את השכבה העליונה, איפה שיש אורז כמובן. משתדל לא לפגוע ולא לגעת בבשר ובגזר. האורז עדיין די קשה, המים כבר הספיקו כמעט להתאדות, זה אומר שאני צריך להוסיף מים רותחים או טיפה, כי האורז יכול לספוג עוד קצת. האורז כמעט מוכן, כמעט ואין נוזלים. מחזירים עכשיו את העוף לסיר, והתהליך העידוי יתחיל אותו. האש הגבוהה אנחנו לא צריכים אותה כבר, הורדתי עכשיו. עטפנו את המכסה בבד נקי, סוגרים. עכשיו סיר עובר לאש הכי נמוכה שיכולה להיות. עוד 20 דקות, חצי שעה, והכל יהיה מוכן. בינתיים שהאורז כבר בשלב הסופי, דרך אגב העברתי אותו על המקטין להבה, אנחנו מכינים סלט מסורתי, הצ'יק צ'וצ'וק, שזה בצל ועגבניות, מלח, פלפל בלבד. חותכים עכשיו כל דק. מתחילים. חותכים בצל דק. שוטפים את הבצל בשביל להוציא ממנו קצת חריפות. הסלט מוכן, אני מכניס אותו למקרר באיזה רבע שעה, 20 דקות. עגבניות ובצל התחילו להוציא מיץ, הסלט יהפוך להיות עוד יותר טעים. טוב, הכל מוכן, זמן לפתוח הכל ולהגיש.
תיאבון לכולם.